לא הולך, הם באים אליו. זה מזכיר לי שהיה אחד הגיע לקולנוע, סיפרתי את זה בתיש בליל שבת. הגיע אחד לקולנוע, והמקרן של הקולנוע ישב לו על הקרחת. היה לו קרחת מנצנצת, משהו יפה. באו איזה שתי חבר'ה צעירים, קודסונים. אחד אמר לחבר שלו, אתה גבר, תן לו פצצה על הקרחת, 50 שקל אתה מקבל. בוא לו, מה? מה קטע לו? זה הביש לקרחת ופצצה? 50 שקל, עכשיו 50 שקל, אתה יודע, זה בכיס של בחור ישיבה לחודשיים. טוב, הלך בשקט, טודום, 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 ובא את זה, פאק, ניסים, מה נשמע? בוא נגיד, לא ניסים, אתה משוגע? לא, אמר, סליחה, מכילה, יו, סליחה. בקש סליחה, באמת, אתה שאתה ניסים, יו, מכילה, סליחה, לך, לך. הוא הולך, הוא מצחוק, קיבל 50 שקל, נפלו מצחוק. אמר לו החבר שלו, אם אתה עושה את זה עוד פעם, 200 שקל. אמר לו, 200 שקל, אמר לו, כן. הלך. דודום, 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 דודום. פתאום, פאפה, הביא לו אחת. ניסים, מה נשמע? בוא נע, אמרתי לך, לא ניסים, תעזור אותי כבר. היו סליחה, סליחה, רבנו, סליחה, הם הולכים על הרצפה. 200 שקל. ההוא ראה, המקרן כנראה עליו, רואים את הקרחת שלו. אמר, אני אברח, הלך לסוף הקולנוע, ישב שם בטריבונה. והם נשפחו בצחוק. אמר, שמע, אמר לך, אם עכשיו אתה עולה למעלה, נותן לו עוד בומבה אחת, 500 שקל. עכשיו זה כבר מסוכן. הוא לא ביטר, אבל עלה למעלה, טודום, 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 פאק, ניסי בן צחוקי, יש שם אחד למטה, דומה לך קופי. תספרו את זה למשפחה בשבת, זה אחד החזקים, זה תשע, זה סולם תשע נקרא, זה נקרא סולם תשע. איי, איי, איי. זה הבן שלי סיפר לי את זה בליל שבת, וזה, ואז, לא הפסקתי לספר אותו השבוע, טוב?